סרטן צוואר הרחם הוא הסרטן השלישי בשכיחותו מבין הגידולים הממאירים של מערכת המין הנשית, אחרי סרטן רירית הרחם וסרטן השחלות. וההחלטה על סוג הטיפול בו תלויה בשלב בה התגלתה המחלה. על הטיפול בסרטן צוואר הרחם בסרטון הבא. הטיפול במחלה תלוי בשלב שבו מתגלית המחלה. ככל שנגלה אותה יותר מוקדם, כך אחוזי הריפוי יהיו גבוהים, ואחוזי הריפוי במחלה הספציפית הזאת היא בין הגבוהים שיש בגידולים סרטניים, במידה וגילינו את זה מוקדם. שלב המחלה ייקבע על פי הגידול שנמצא בצוואר הרחם, וכן על פי מידת ההתפשטות שלו מעבר לצוואר לאיברים סמוכים או לאיברים רחוקים. את הקביעה הזאת ניתן לבצע בעזרת אמצעי הדמיה שונים, כמו PET-CT שמאוד מקובל היום בכל העולם וגם בארץ. הוא נותן לנו את מידת התפשטות הגידול באיברים גם סמוכים, גם רחוקים, כולל ריאות, כולל שאר הגוף. ניתן להשתמש גם ב-MRI, גם באולטרסאונד. כל האמצעים האלה נועדו כדי לקבוע בסופו של דבר את שלב המחלה. על פי שלב המחלה ייקבע הטיפול. בעצם מוכרים 3 טיפולים לסרטן צוואר הרחם. הטיפול הניתוחי שמיועד בעיקר לשלבים המוקדמים של המחלה, בעיקר שלב 1 וחלק משלב 2. הטיפול הזה למעשה המטרה שלו היא לרפא את המחלה. הניתוח נקרא כריתת רחם רדיקלית, ולא צריך להיבהל מהמילה הזאת. היא מתייחסת לכך שאנחנו כורתים למעשה את הרחם יחד עם רקמות שנמצאות מצידי צוואר הרחם, שבאחוזים קטנים הגידול עלול להתפשט אליהם. בנוסף לזה מבוצעת כריתה של חלק עליון של הנרתיק, בחלק מהמקרים גם השחלות, ומה שמאוד מאוד חשוב בניתוחים האלה זה כריתה של בלוטות הלימפה האגניות, ולפעמים גם בחלקים גבוהים יותר. המטרה של הניתוח כאמור היא להוציא את כל הגידול ולוודא שאין באמת שאריות גידוליות במקומות מרוחקים. הטיפול השני שניתן להציע לנשים עם סרטן צוואר הרחם הינו טיפול קרינתי. אחוזי התגובה בשלבים המוקדמים של המחלה הם מצוינים והם נחשבים טובים כמעט כמו ניתוח. קרינה מיועדת בעיקר לגידולים בשלב מתקדם של המחלה. היא בעלת תופעות לוואי שבחלק מהמקרים יהיו מורכבות, בעיקר פגיעה באיברים סמוכים כמו המעי, כמו שלפוחית השתן, ולכן באמת היא נשמרת רק לגידולים בשלבים המתקדמים. במקרים שניתן לנתח, תמיד תהיה עדיפות לבצע את הניתוח. טיפול נוסף הינו טיפול בקרינה. הטיפול הזה ניתן לשליטה בגידולים שהם בשלב מתקדם יותר. הקרינה ניתנת לאגן וכן לאזור צוואר הרחם נקודתי. היא מלווה לעתים בתופעות לוואי, בעיקר באיברים הסמוכים, כמו שלפוחית השתן וכמו במעי. והיא באמת נשמרת למקרים המתקדמים יותר של המחלה. יש לציין שבנשים שעברו ניתוח ונצפתה בהמשך חזרת מחלה, הקרינה משמשת כטיפול להתפשטות הזאת של המחלה. טיפול נוסף במקרים יותר מתקדמים של המחלה הינו הכימותרפיה. הכימותרפיה שניתנת במינון גבוה יותר, ניתנת בדרך כלל לנשים שהגידול כבר נמצא במצבים מתקדמים יותר ובאזורים מרוחקים, עם אחוזי תגובה סבירים, טיפול קו שלישי. ונסיים במשהו אופטימי. מה אנחנו עושים עם נשים צעירות שעדיין לא ילדו והובחן אצלהם סרטן צוואר הרחם במצב התחלתי? יש פתרון לדבר הזה, כבר כמה שנים בעולם מבוצע ניתוח מאוד יפה שנקרא רדיקל טרחלקטומי. בעצם מבצעים כריתה של כל הרקמות מסביב לצוואר, מבצעים כריתה של הצוואר, אבל משאירים את גוף הרחם, ולמעשה מבצעים חיבור בין הרחם ובין הנרתיק אחרי הוצאת הצוואר. השיטה עובדת ועובדת יפה, ושוב, כמו שאמרתי בעבר, הסוד בעניין הזה זה לגלות את המחלה מוקדם, ואז אנחנו יכולים לתת את הטיפול הזה.